Okay, well, this is interesting. This is the second time I've been closed in a gate as we're leaving the building, and I don't know why, but we've been held. As Joelle's been freed. אדוני, אין כזה דבר בלי אישור, אוקיי? אין כזה דבר. ועדה פסיכיאטרית, יש מוזמנים, הוועדה החליטה מי ייכנס ומי לא ייכנס. This is unbelievable. As always, we just won a case on human rights. עד שלא תראה לנו מאיזה סמכות יש לך לבקש תעודת זהות. אם לשוטר לא צריך להראות תעודת זהות, אז גם... אתה לא יכול לבוא לבן אדם סתם ולהגיד לו, תראה לי תעודת זהות. אתה לא תצא מפה. כרצונך. אני לא נכנס לזה וזה גם לא מעניין אותי, יש לי כאן עבודה ואת העבודה שלי אני אעשה על הצד הטוב שלך. אתם תביאו לי את התעודת זהות ואז הם יוציאו אותה. לא, בסדר. זה הבעיה של תעודת זהות? לא, תעודת זהות. יש לך איזו הוראה לעכב פה? יש לי הוראה לקחת עם כולם תעודת זהות. לא, אתה צריך עילה, עילה לעיכוב, אנחנו עכשיו מעוכבים. העילה לעיכוב זה שאתה נמצא בתוך הבית חולים. בסדר. יש לי סמכות לעכב כל בן אדם בבית חולים. לעשות מה? ולקחת ממנו תעודת זהות ולהזדהות לפניי. אז לא. אני חייב לעשות את זה. ואם לא תעשה את זה... אנחנו הזדהינו בפני הוועדה הפסיכיאטרית שרשמה, בדקה, אני לא חייב לך דין וחשבון. ויש לי בעיקרון סמכות גם לעכב את סכנת 3 שעות. אז אני יכול לסטופר ותתחיל לחכות. בסדר. He's saying because they won't give their identity cards to leave. אני לא יודע מה הבעיה. אז כשתדע מה הבעיה, תבוא אלינו ונראה לך. תחזיר בבקשה את התעודות האלה. מה זה human rights? לא, הוא לא יודע מה הבעיה. אדוני, תבדוק מה הבעיה ותחזור אלינו, ובינתיים תחזיר את התעודות. רגע, אני עושה את העבודה שלי ואתה תביא לי את התעודת זהות. אין לו, הוא לא יודע על מה. למה שהיה בתוך הוועדת פסיכיאטרית. אתם לא עשיתם שם כנראה משהו שלא הייתם צריכים לעשות. לא, אין לך שום מידע כזה, ואתה ממציא. את הרכב הזה? כן. את הרכב הזה, מספר רכב הזה. שהוא התעכב, שהביאו לתעודת זהות, כן. ואם אתם קשורים אליו, גם אתם תביאו אותו. רגע, אני רוצה פשוט לעזור. תיגש בבקשה אל מי שנתן... אני בטוח, כולנו באים בכוונה טובה. אני בא בכוונה טובה לעשות פעם. אולי אתם באתם בכוונה טובה כדי לעזור למי שאתם רוצים לעזור לו, אני מבין את זה. אבל לא צלם, אני לא אפגע לעצמי בעבודה. He's trying to basically say it's not possible. But we can't leave. Look, we have gates everywhere. Kind of ironic that we've just left.